זה טוב. תראו מי הבאתי לכם. סרגי, תעשה שלום מן על העולם, סרגי. סוף סוף הבחור בא לטיולים. מיכה, בוקר טוב. איפה אנחנו? אבני איתן, חבר'ה. טיול של לייב. יאללה. סרגי בא איתנו. כפרה עליו סוף סוף. שלושתנו היום עם אקסס, כמו שאתם רואים, אני וסרגי כבר פירקנו את הקשת. תודה רבה, וואלה, לא הייתי מאמין, חבר'ה, לא הייתי מאמין, אבל מילי רגב כפרה עלייך. תודה רבה. לפחות אנשי טרקטורון בטוח מצדיעים לך על כל מה שעשית לחוק הזה המאפן שהיה צריך להעביר אותו מלפני 200 שנה. תודה רבה לך, גברת מירי רגב. תסלמית כחיה חביבתי. טוב, אני מוכן. כפרה, התגעגעתי לאקסס, חבר'ה, היום עם האקסס, למה זה טיול ארוך מאוד. עשיתי לו טיפול, החלפתי לו צמיגים, כבר לא זוכר איזה ברקס. הלאה, אתה יושב כמו על צפה בבית לעומת החשמלים. זה חברותה. קצת נטל בראש, עזר לו מה. אקסס, כל מי שמציין דבר לא יפה על אקסס או שהוא לא מבין בכלי. או שהוא לא מטפל בכלי, אחד ושתיים. אקסס זה כלי חבל על הזמן, חבר'ה, מניסיון. רק תטפלו כמו שצריך. יצאנו ב-415 קילומטר, חבר'ה. 415 קילומטר. מה נשמע, סירוניה? Very, very good. Very, very good. רק זה אני יודע באנגלית. אינדיאני, חבר'ה, מיוטות וכל מיני שטויות.
אקסס נראה בלי קשת, חבר'ה, מה תגידו? וואלה, בעיניי מאוד יפה. בעיניי מאוד יפה. הנה יש לך משהו מעבר לשם, מיכה. הנה פה. או שם, כן. כן. יש לך מעבר. השחור, וואלה, יש המפל הלבן, המפל השחור, מה הם פה? בטח המפל הוורוד. חבר'ה, תנו בלייק, תירשמו לערוץ, תנו בתגובות, תעזרו לי להקפיץ סרטונים שלי לטופים. וואלה, זה יעזור לי מאוד. שמע, הטרקטורון נראה מיליון דולר. בטח. מגניב, חבר'ה, מגניב. מגניב. אופה, אופה, סיליוניה. אופה, אופה. היא הווריאנט של טרקטורונית, סיליוניה. שלא יודע אקסס זה כלי מלחמה, וואלה, חבל על הכסף המיותר שאתם שופכים מעל המחיר של אקסס, כי אחר כך זה גם מתבטא בתיקודים, הכל יותר יקר והכל, לא רק הקנייה. דרך אגב, מי שמחפש מוסך נכתוב, לא זול, טוב, נאמן, תעשו בגוגל דיור תומקר בפתח תקווה, וואלה, כאחד המוסכניקים הכי טובים, בעיניי הכי טוב, כן? כאדם הוגן, לא זול, אבל הוגן. שלח אתכם, יארגן לכם את זה הנחה לחלקים, לעניינים, אחלה בחור. תודה רבה, תודה רבה. Very, very good.
איך נראה אקסס? אחלה כלי. אולי להחליף לו אקזוז לאיזה משהו רעשני קצת יותר. מצלמה משום מה מתנתקת, צריך לראות מה קורה איתה. שלום לפרה, שלום פרה.